שלום וברכה למי שלא נתקל בי עד כה. אני שמואל אבנרי, מופקד על ארכיון כתבי היד והמחקר בבית ביאליק, והפעם בחרתי להקריא לכם ארבעה מכתבים ששיגר הסופר הצעיר אליהו מידניק אל חיים נחמן ביאליק, וכן קטע מסיפורו של מידניק חולשה, אשר מתקשר ביסודותיו האוטוביוגרפיים אל המכתבים האמורים. מידניק התאבד בדיוק לפני 109 שנים, מוצאי חג השבועות של גלויות 1904, כשהוא בן 23 שנים בלבד. והמכתבים הבאים נלוו אל סיפורים שהוא שיגר אל ביאליק, במענה להזמנה ששיגר אליו המשורר הלאומי לתרום מפרי עטו לכתב עת השילוח שאותו ערך ביאליק בין השנים 1904-1909. במוקד המכתבים, כפי שתיווכחו, חרד מידניק על המשפט שיוציא ביאליק על סיפורו שנקרא על פרשת דרכים, שאכן נפסל אגב, ובין השיטין של המכתבים תוכלו ודאי לעמוד על מצבו הנפשי הרגיש של הסופר הצעיר שמנבא כבר את אחריתו. נפתח איפה במכתב הראשון, שלפי השערתנו הוא מראשית ינואר 1904. כך כותב מידניק אל ביאליק: ידידי הנעלה, במכתבך שימחתני במידה שאין למעלה הימנה. שמחתי מאוד שאתה תהא עורך הבלטריסטיקה שבה שילוח, ושמחתי שקראת לי להיות מעוזריך. כל הטוב שיצא מתחת ידי קודש הוא לך, ואהה משתדל שיהיה הטוב בכתביי מרובה על הרע. לעבוד במחיצתך עונג מיוחד הוא בשבילי. אתה תאצל מהודך על חלק השילוח הבלטריסטי והפיוטי. כשאתה אורחו של השילוח, אשתדל לזכות להיעשות עוזרו התמידי. חלק טוב מזה איני מוצא לעצמי. מקום אחד במכתבך התמיהני הרבה. אתה כותב שנמצאים בילקוט הרדקציה, היינו המערכת, שלושה סיפורים משלי, ואני לא ידעתי. אמנם מסרתי בשעתם שני כתבי יד למר קלאוזנר, את האחד אמר לקבל בשביל הלוח, ואת השני לא קיבל כלל, אלא ששניהם כאחד החזיר לי, ואיני יודע להיכן, מהיכן לך השלושה. אותם השניים לא הייתי מעולם נותן לדפוס בהשילוח, בייחוד בהשילוח שלך. את האחד שמצא בשעתו חן בעיניו של מר קלאוזנר, דנתיו בגניזה. ואת השני, רשימה קטנה, אומר אני לשלוח למערכת הדור. ובכן, אין בילקוט השילוח, אלא סיפורי האחד, גדול בחמותו, שלא שלחתיו למערכת, אלא כשני שבועות קודם לכן. בכתיבתו עסקתי משעה הראשונה לשובי בפעם האחרונה מאודסה, ואותו ייעדתי בשביל השילוח. ואם זכיתי שתהא אתה אורחו, מה טוב ומה נעים לי. שם סיפורי על פרשת דרכים, ואין כמובן לערבבו בעל פרשת דרכים של אחד העם כמובן. קראהו נא ידידי, וכתוב לי משפטך עליו, בלב מובטח אני מוסרו לדינך. הרי כבר יצאתי זכאי מלפניך בשביל פרי עתי הראשונים, ובסיפורי זה נשארתי נאמן לעצמי. אלא כמו שאני מקווה, דבר מה הגיע עכשיו אצלי לידי בישול יותר גמור, והייתי מרגיש הפעם שעתי שגור בתוך ידי קצת יותר משהיה. ולך שתקרא את סיפורי, הועיל בטובך להודיעני דעתך עליו, בשעה ראשונה שתמצא הדבר לאפשר לך, ועודך מתוך לב. תודה רבה לך על שאלתך לשלומי ומעשיי. בנוגע לשלום, אין שלום לי. נפשי שסועה וגזורה,
מצב רוחי נורא, ואפשר שסופי יהיה רע. עייפה נפשי, שהיא כנראה ביסודה לא בריאה להורגים, אלא הרי אין כאן מקום להשתפחות כאין זה במכתב ראשון. יוכל היות שאלמלא עזבתי את רוסיה, נתרפאתי במקצת או אפילו הרבה, אלא שאיני נוסע. ניסיתי לעקור עצמי ואת הקרובים לי מכאן, ואין שום תשובה. מיקה, חברה יהודית להתיישבות של מהגרים, לא קיבלתי תשובה, וליסה לאמריקה, אלא שעדיין אני צריך לעבור על הפקודים, לבוא לחיל הצבא, ולא ייתנו לי ליסה. אין שלום. אם יש אצלך דבר תמחומים, אמור לי, כמה אני נצרח עכשיו לדבר כזה, ואפשר שישיבתי בעיירות גרמה לי כזה, ואני צריך לנוס למקום מושב, שם היה הרבה פג מרוחי הרעה, בודד, נכה רוח ונדקה, אני הולך כל הימים. שלום לך ושלום לכל אשר לך, אמנם השתקעת בוורשה? אנא אל תשהה בקריאת סיפורי והודיעני בטובך משפטך עליו, מכבדך ומעריצך, א' מידנק. כאן הוא מציין את הכתובת שלו, ועוד מוסיף בתור הערת שוליים, באומן אתעכב עוד כשניים שלושה שבועות, לעמוד במבחן אני מתעתד וחוזר מדעתי, מתוך שפלות ידיים וייאוש שתוקפני פעם בפעם. ואפשר שאעמוד למבחן בחודש ינואר זה. נעבור עכשיו למכתב השני. לפי השערתנו הוא מ-17 בינואר 1904. כותב אליהו מידנק אל ביאליק, ידידי המכובד, כל הימים האלו אני יושב ומצפה בקוצר רוח למשפטך על סיפורי. גורלו של סיפור זה נוגע אל ליבי שבע מכל מה שכתבתי והתפסתי עד היום הזה. הלוואי תגיעני תשובתך היום או מחר. בבקשה ממך שלא תחמיצנה. מסיפוריי הקטנים אל תיתן בה שילוח ולא כלום. לא בשבילו נכתבו ובכלל כבר נשכחו מליבי. כתבתי בשעתם כמה סיפורים קטנים על הצ'כוב בשנות הראשונות של עבודתי הסופרתית, ולאחר זמן פסקתי למצוא בהם קורת רוח. רב אייזק גיחך אחד מהם, והסחתי מהם דעתי לגמרי. אם יש ברצונך, הועיל למוסרם למערכת הצופה, והשילוח לא יכירה מקומם בכל אופן. לקבלת תשובתך בדבר סיפורי, אני מחכה. על החתום ברגשי כבוד ועיקר, א' מידנק. והנה אנחנו במכתב השלישי. קייב, 27 בינואר 1904. ידיד נעלה, הצבתני מאוד בדעתך על סיפורי. הנה כאן כבר ביאליק מודיע לו כנראה שהוא לא מקבל את הסיפור. אם כך, הצבתני מאוד בדעתך על סיפורי, שאני מובטח במעלותיו, כמו שלא הייתי מובטח בפרי עתי מימיי, פרי עתי זה חביב עליי. אפשר, אף אני טועה, אלא שלא אעמוד על טעותי אלא אחרי ימים, אבל הרי בשעה שכתבת אליי איגרתך האחרונה, לא קראת עדיין אלא מחציתו. אפשר נשתנתה דעתך עליו, מאחר שקראת אותו כולו? האומנם לא השתנתה? עדיין אני מקווה שאיני טועה, טעות כזו הייתה גורמת לי ייסורים הרבה, ושאתה תמצאהו לראוי לבוא בהשילוח. עדיין מקווה אני, ותשובתך אבקשך לשלוח לי על פי האדרס הזה והזה. בקייב לא אעשה אלא כמה ימים, ובכל אופן ישלחו לי מכתבך לכאן תכף ומיד. מציוריי, דהיינו מסיפוריי, שתחת ידך אל תיתן כלום בהשילוח. אני אכתוב בשבילך אחרים. מסור אותם בבקשה ממך להצופה. אולי יוטפסו שם. כך,
הדגש של מדני כל הזמן זה על הסיפור הגדול שלו על פרשת דרכים, שדווקא אותו ביאליק, מטעמים שאנחנו לא יודעים כי המכתבים של ביאליק לא נשתמרו, הוא לא מקבל. והמכתב האחרון שאליהו מדני כותב ממש סמוך להתאבדותו בשמונה למאי 1904. ידיד נעלה, שלחתי לך באחריות שני ציורים. ציורים זה הביטוי המליצי, אפשר להגיד, לסיפורים. האחד חולשה, לקוח מסיפורי הגדול זל, זה הסיפור שביאליק דחה והוא מכנה אותו זל, כבר בארטיב מן העולם ומעובד כדבר בפני עצמו. היינו חולשה הוא חלק מהסיפור הגדול. יש בוודאי ליקוי באופן הרצאתו שקשה לשנות מטבע קבוע כבר, אלא שאני רוצה לבקש ממך שתעשה עמי חסד של אמת. ואולי זה כאן רמז שמי עושים חסד של אמת? היא מת. ותתקן מה שהוצאתי לא מתוקן מתחת ידי. הציור השני, היינו הסיפור השני, שמו ברגע האחרון. לשנוגע אליו, יש לי כמו כן בקשה אליך, באחד המקומות שבו, שיראה לך אולי ראוי לזה ביותר, תוסיף מעין זה. החלומות על דבר עושר משותף, שזה לא כבר היה חולם בתוך חום אהבתו, היו עכשיו רחוקים ממנו כל כך, כאילו החשיפו ונתנדפו מתוך המציאות הנוראה. במקום הנכון יהיו התורים האלה רצויים וצריכים. ועם זה שלום לך וברכה מאת מעריצך ומחבביך א' מדניק. בהערת שוליים, סחרי תשלח על פי אדרסה זו. ומכאן אנחנו נעבור אל על קטע ארוך מתוך הסיפור חולשה, שבעצם הוא חלק מתוך אותו סיפור על פרשת דרכים שנדחה. ולפיירמן, פיינרמן הוא שם הגיבור של הסיפור. אם כך, ולפיירמן באו ימים של נדודים והתלבטות בלא מטרה על פני רחובות הכרח, כשמוחו המסוכסך נטרד על ידי הרהורים ודמיונות זרים ומשונים ומשוקע בהם. לא היה רואה הדרך שהוא הולך בה ונתקל פעמים בעוברים ושבים שהיו מביטים עליו בעיני חשד. המחשבה המרכזית שנתקעה במוחו כמסמר נטוע ומשכה אותם הערעורים והחזיונות המשונים מכל מחבואיהם הייתה זו, מה יהיה עמו כשיעזלו ארבעת הרובלים שהיו בכיסו. כל שאר הערעורים היו מרפרפים ומתחלפים, מבצבצים ונעלמים, וזו נשארה קיימת במרכז ולוחצת על ליבו כידו של מת. הוא כאילו שכח לגמרי שיש לו באיזה מקום אנשים שהיו יכולים לעזור לו, שאליהם היה יכול להימלט בעת צרה. הוא הרגיש את עצמו גלמוד לגמרי ולגמרי, עובד בתוך כרח גדול זה, הזר לו, בתוך המון שאינו יודעו, שאינו שם לב אליו, כלל וכלל, שלכל אחד מהם היה זר, כאילו היו שניהם שייכים לשני מיני בריאות משונים זה מזה, וליבותם אינם תלויים בצד אחד. בתוך המון זה, שכל אחד ממנו שייך רק לעצמו, ובאחר לא יוכל להשתתף. ואף פיינרמן חשב והרהר כל אותן השעות המרובות, אך ורק על אודות עצמו, מה יהיה עמו, להיכן יפנה, מה יעשה,
ושכח כל עיקר אותן הבריות שזמן מועט קודם לכן היו עדיין כל כך קרובים לליבו, להם היה משתף כל החיל שהיה עושה בלימודיו ובהגיונותיו, וכלפיהם היה מכוון כל אותו הטוב המעודד המשמח שהיה מוצא בהלך נפש עצמו והרהוריו. ומה יהיה אימו? מה יש לו לעשות? היה ידוע בבירור לפיינרמן משעה ראשונה שנראה לו מצבו נורא באין מוצא ממנו. פתרון חיים זה שקם עכשיו ועמד לנגדו בכל אותם הימים היה מקנן כמעט או מעט תדיר באיזה מקצוע של מוחו, היה נובע אצלו ממין אינסטינקט של אהבה למוות, למנוחה והשקט שבו, בניגוד לאינסטינקט של אהבה לחיים הטבוע בכל אדם, ושהיה עצום כמובן אף בו. כך, כשהיה בחודש הראשון לבואו לקרח, בגן העיר שאצל הים בערב, בשעה שהיה שביל של כסף נטוי על פני כל הים, לרוחבו מאור הירח, והמים הכחולים חשוכים התנועו לאיתם, והוא יושב אז על שפת הים הנהדר במקום שהמים עמוקים עמוקים, הרגיש באותה שעה פתאום בחוש. הוא יכול לאבד עצמו לדעת. הייתה שעה שהכל בו נשתתק, ולא היה בכוחו אלא חשק, או יתר דיוק נטייה אחת, להחליק מן העמוד שישב עליו, ולצלול במצולות אלו. וזה בא לו תכף אחר שעה של הרהורים על דבר מלחמת חיים מוצלחת, על דבר ניצחון בחיים, על דבר עושר בחיים. בקושי קם אז מעל עמוד הגן ונמלט אל נפשו. ברח מפני הפיתוי שהיה גדול מאוד, ובאותו ערב חשב בינו לבין עצמו ששתי האפשרויות של חיים ומיתה, שתיהן שקולות, הן עתה בעיניו ואין הכרה לזו על זו. אפשר שחיו יחיה עד בו איתו וכמות כל אדם ימות, ואפשר שבאחד הימים או הלילות ישים קץ לחייו. שתי האפשרויות שוות כאחד. אינסטינקטי החיים והמוות שקולים בו, ורק מסיבה צדדית הדבר תלוי שינצח זה או זה. וכאחד אי אפשר היה אף לו לעצמו לידע מראש מה משני אלה, חיים כדרך כל הארץ או מיטה בידי עצמו, יקרה אותו ביתר ודאות. ועוד חשב שבוודאי אף כל הבריות או לכל הפחות רובן כך הן, ומתוך כך נראו לו החיים עוד יותר ארעיים, זעירים, דלים. ועכשיו בשוטטו על פני רחובות הקרח נראה לו שבאותה פעם על שפת הים לא קיבל אלא הערכת השעה והזמן שבו יאבד עצמו לדעת. הרי הוא לך ובא, היום, מחר, מחרתיים, באותו יום שבו תכלה הפרוטה האחרונה מכיסו. וכיוון שגמר להמית עצמו באחד הימים, כבר לא היה אכפת לו מה שהממון אצלו הולך וחלה, וממון אחר לא יהיה לו במקומו. מה שעברה על פניו נערה נחמדה, הדורה בלבושה, ובצחוק של חיבה שלה, יעדה בשביל הצעיר ההדור שהלך על ידה, ולצד שלו, של פיינרמן, גם הבית לא הביטה. לכל אלה יבוא הקץ במהרה והיינוח, הרי הוא הולך למות. בלי משים מתחלף אור היום הבהיר, בערב חשוך ומטושטש, ופיינרמן גורר רגליו על פני רחוב מואר על ידי פנסים, בתוך המון בריות חולפים ועוברים, שעליו הם עושים רושם של צללים מתנועים ושתים. המון זה נחפז, תרוד ועסוק, רודף אחר פרנסה, דירות נאות, כלים נעים, בגדים נעים, נשים נאות, נשים טסות והולכות, ממהרות להתענג, לראות עולמן בחייהן, כאילו מתוך יראה שלו לאבד שעה קלה לבטלה. בוא,
בפיינרמן לא הרגיש כל ההמון הזה כמה חודשים קודם לכן, כמו שאינו מרגיש בו עכשיו, אלא שאז היה מהלך בתוכו עשיר בתקווה להיעשות אחר זמן מן הזמנים שותף לחיים נעים הומים אלה, לכבוש אותם ולתפוס בתוכה מקום חשוב. ועכשיו ראה את עצמו מוזר כל כך לחיים אלו שקסמוהו ביופיים, זרות שאין לה שום תקנה, כאילו בין עולם אחר הוא, עולם אחור, עלוב ומשומם. ומזלו גרם שיאבד מחוץ להם, לאותם החיים, מן הצד, ושיאבד ביגון, מתוך מיאוס ושעמום, מבלי שעורר באחד מכל ההמון הזה אפילו שימת לב היותר זהירה, אפילו הרהור יותר קל. צעיר, בונה אלינו, שומע ופתאום קול מדבר אליו ונזדעזע. לפניו עמדה אישה עטופה מטפחת והציצה לתוך עיניו. הוא הביט אליה בתמיהה והיא הוסיפה ואמרה, יש אצלנו נערות יפות, בונה אלינו. הוא הבין פתאום מלפניו ומתוך הרגשה ראשונה מהר לסטות מעליה. כל זמן היותו בקרח לא התרגל למראה הנשים המשוטטות ברחובות האלה, אף על פי שפגיעותן היו מעוררות בו תשוקה גדולה ומושכות אותו אל הנשים בחוזקה. בכל זאת, היה פעם בפעם ליבו מזדעזע בו בכוח, מחשש בלבד שמא ייכנסו עמו בדברים, והיה בורח מפניהן מתוך ביישנות ועוד יותר מתוך יראה. אף הפעם התחיל ליבו דופק מתוך דיבוריה של אותה אישה, אבל לאחר שעבר על פניה היה מתחרט על שלא הלך אחריה. לא מפני שום כיעור ולא מפני שום סכנה, לא היה לו לחשוש במצבו הנוכחי. הוא רצה לטעום טעם חטא זה קודם מיתתו. וכי יפה היא, שאל הפעם את עצמו. הוא שב על עקבותיו, ובשעה שקרא והלך לאותה אישה, הציץ הוא הפעם לתוך עיניה. תיכנס, להשיב, לא יכול. מבלי הבט לצדדים, הלך אחריה, בלב הולך ומצטנן, מוכן לכל פורענויות שבעולם. וכשיצא משם, הרגיש את עצמו מתומה ומנובל מבחוץ ומבפנים, כאילו הוטלה זוהמה כבדה בכל רמח איבריו, מציפור נרגליו ועד שערות ראשו. כיעור, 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 והוא היה מזומן להתמוגג בדמעות, כשהוא מרגיש את עצמו ברגע זה מושפל בתור אדם עד הדיוטה התחתונה. אחת היא, אמר לעצמו מתוך ייאוש קר, ונראה לו שהחלטתו לאבד עצמו לדעת תצא לפועל עוד באותו הלילה. פיינרמן הוסיף לנוד ברחובות בימים ובלילות ברוח שפלה ומדוקאה, בז לעצמו, רואה את עצמו מלוכלך ומושפל מתוך הזיכרונות המזוהמים מאותו ערב, ואינו ראוי לחיות. ובינתיים, והחלטתו לאבד את עצמו לדעת, קיבלה מאליה שינויים משונים. כן, באחד הערבים ואילך להתמכר למשל אל המחשבה על דבר מסירת עצמו, על טובתם של תלמידי בתי המדרש הגבוהים על ידי מעשה רב, שיש בו משום סכנת נפשות, היינו התאבדות. מה לא, ולאותם תלמידים לא שאל את עצמו אפילו פעם אחת. החליטה החלטה זו לאבד עצמו לשם הכלל, הייתה נראית בעיניו מן הראשונה יותר טוב מאשר איבוד עצמו סתם, בשביל מעשה הרב שהיה בו, ואף פרסום שהיה בו לרגלה, והעיקר, מה שלא כיחד אף מעצמו, בשביל שבאוחזו בא, כבר לא היה צריך להטיל עצמו למים או לתלות עצמו בחבל. אף על פי
אף מזה לא יכל להתעלם אפילו שעה קלה, שכל אותו דבר לא היה אלא פנטזיה ריקה, שלעולם לא הייתה באה לידו ולהוציאה למעשה. ואף על פי כן, הגיע דבר עד כדי כך שכבר היה נדמה לו שבמחשבותיו נודעו לשוטרים ברחוב, ואלו כבר עורבים לו ושומרים צעדיו, שהרי זה הפך אל פניו, וזה כאילו הראה עליו באצבע, וזה הביט אחריו שעה מרובה. ומכאן נדלג אל פסקת החתימה של הסיפור. ועכשיו אנחנו נמצא את זה. כן, אנחנו נעים לאט לאט. כן, לא כך מוצא את זה פה. ועכשיו הוא נוסע מן הכרח, כשנטוע לו בתוך ליבו מן יראה מפני אותו הכרח, יראה שאין לעוקרה, ושהיא תולדת הכרה עמוקה, כמה קשה העמידה בקשרי מלחמת הסערה התמידית, בעד קורטוב של חיים השולטת כאן בכרח, וכמה קשה הניצחון במלחמה זו לאדם חלוש ופעוט שכמותו. אצל שולחן החיים מסובים רק אלו שיכולים לכבוש להם שם מקום בכוח עצמם, והוא מוכרח לוותר עליו ברוח שפלה ובהכנעה. הלכה ישנה וחבותה, הלכה ישנה וחבותה זו נתחדשה לו עתה מתוך ניסיון עצמו, וזה היה מניח מעט את זעתו. לולי נזכר בדברים שאמר לו אביו בשעה שנתן לו 50 רובל לצורך נסיעתו. הרי אני נותן לך 50 רובל, אלא שאני יודע מראש שלא תעלה בידך כלום. לא, אתה האיש. נמצא שהלכה כמותו. צבי פיינרמן כבר האפילה שפעת חושך, והוא חשב שהוא אינו אלא בן אדם מצוי שבמצויים. קרבבות אלפי שאר בריות המתרוצצים בשעה זו בקבצי ארץ שונים, ואיש לא ישגיח בהם ואיש לא ידעם. עומד הוא כאן על גרם המדרגה של העגלה בחשיכה בתוך הערבה, ואין יודע מציאותו, ואין לו הרשות ואין לו התקווה שבזמן מן הזמנים יחדל להיות יצור נידח ועובד בתוך ריבי רבבות של שאר בני אדם מצויים ודלים. כך נחתם הסיפור. כותבי ההיסטוריה של הספרות העברית, בתוכם הגדולים שבהם כמו קלאוזנר, לחובר, שענן ושקד, לא דנו ביצירתו של מיידנק ואף לא נדרשו אליה אפילו בהערת שוליים אחת. אך כנגד נטיית ההתעלמות ממיידנק בולטים דברי האירוניה של ברנר על הביקורת בת זמנו. וכך אומר ברנר, אליהו מיידנק המנוח, לפני שנים אחדות, אשר קובץ כתביו יצא השתה לאור, ישעיהו ברשצקי ויהודה שטיינברג, אשר עזבונו בימים אלה. שלושת אלה, הלא סופרים הם, סופרים מובהקים, ולעולם לא חדלו מהיות זה, משום שלא מצאו לו בחייהם ולא במותם את המבקר, אשר ינתח את יצירותיהם, שיעלה את הגיונותיהם, שיפרשם, שיבארם, והעיקר שיוהבם. מכל מקום, בהשילוח, כמו שראינו, כתב העת המרכזי והיוקרתי של אותה תקופה, שיסד אותו אחד העם, המשיך אותו אחר כך קלאוזנר וביאליק, בלט מיידנק בשישה סיפורים שפרסם, שלושה בכרכים שערך אחד העם, ושלושה בכרך שערך ביאליק. אחד העם וביאליק נמנו אפוא עם מטפחיו של מיידנק כסופר. בשנת 2002
נתגלגלה לידי הזכות להוציא מבחר מסיפורי מידנק במסגרת סדרה סופרי מופת עבריים של הוצאת עמדה ביטן בעריכת רן יגיל ועמוס אדלהייט, והספר זכה בפרס ראשון של משרד התרבות והמדע לקלאסיקה עברית לשנת תשס"ג. בהנמקה למתן הפרס מאירים השופטים שאילו לא התאבד מידנק בגיל 23, היה בוודאי נעשה לאחד מסופריה החשובים של הספרות העברית. ועוד הם מוסיפים, סיפוריו של אליהו מידנק מתארים בכישרון ובייחודיות את תאומות נפש האדם ואת נבחי הנפש, במיוחד הסיפורים המזעזעים, הקפצן, העיוור וחמץ, שאני מזמין את כל אחד מכם לעיין בהם. סיפוריו קדושים, תוכחה חברתית ולאומית, ומתארים אווירת התפוררות צ'כובית. יכולת החדירה של מידנק לנפשות שבסיפוריו מרשימה, הוא מיטיב לתאר את האדם המבוהל שאבדה לו דרכו. בכתיבתו, שהיא אוטוביוגרפית במידה לא מועטה, מתגלה עוצמת ייאוש שאין רבות כמותה בספרותנו. את קובץ הסיפורים שמהם הקראתי, הכתרתי בשם יום קרוש ומקולל, על יסוד אחד מפסוקי חמץ מהמעולים שבסיפורי מידנק, אשר בפסקה ממנו אבקש לחתום בזאת את מפגשנו הפעם. ואני קורא מתוך חמץ: וזלמן הוא הגיבור שם, מאפס מעשה נשא עיניו לשמיים, ממעל לרחוב המוצק והגבוה המתנשא להאפיל על השמיים בעצמם, נראה תלוי בתוך תכלת עמוקה ירח חיוור. הוא האיר ככל מה שיכול, והלילה היה בהיר, דומה שאין זה לילה אלא יום משונה, יום קרוש ומקולל, יום שלפני גביעת העולם, דומה שהתעבר השם בעולמו ונטל אורו מהחמה, ובריאותיו מהלכים לאור חמה לקויה, ונראים כנאשמים ואבלים.